בשבילי זאת הכי טובה. מה כל כך טוב בה? אוהו. היא טובה לדני, שמגדל את התותים. טובה לדורון. היא טובה לדפנה, לשאול, לילנה, לאברהם, לדלית, ליוסי, ליעקב מהצנצנות. לשרון, מבקר את האיכות. אפילו לרון השכן שלך. איכות מזה היא ממש טובה. תנסי. אתה לא... כבר לא. כשאתם בוחרים מוצר ישראלי, אתם מסייעים ליצירת מקומות עבודה לישראלים, וזאת בחירה טובה. חפשו את התו.